רגע, אני רוצה להגיד משהו. בארי זה תלמידת חכמים. זה לא סתם איזה מישהי ככה שבאה לפה ככה ואומרת איזה דבר תירה. בארי כל החיים שלה לומדת תורה בגלל שהיא צדיקה והיא תלמידת חכמים והיא ראיית השם. התפוח לא נופל רחוק. בגלל זה היא תגיד לכם עכשיו דבר תורה שמי שיבין אותו זאת אומרת שהוא לא חשב מספיק חזק. אי אפשר להבין אותו. אתם ענו בו? תגידי. לא שומעים. לא שמעתי, רגע בני לא שמעתי, סליחה עוד פעם. נכנסה אסתר למלכות, אמר לאחשוורוש. אמרה לאחשוורוש, למה אין אתה עושה כשם שהיו המלכים הראשונים עושים? שהיו מושיבים יהודי אחד צדיק על שעריהם, נבוכדנצר הושיב דניאל, כשהראש העיר הגיע לו דבר קשה, הוא אומר לו, יש אדם צדיק אשר ושמו מרדכי, נקדם לקרש שלו, שער העזרת המלך כשראו את המן ובניו תלויים על העץ ימים רבים, אמרו למה אסתר עוברת על מה שחשוב. ותורה לא תמיד לדעתו על העץ. יפה מאוד!